מרטון מכין את הגוף, את הרגל, איזה שער גדול! גבו מרטון! הללויה! גבו מרטון הכין את הגוף, דחיקה לכדור הקרן, הניף את הרגל והטיס את הכדור, איזה כדור פנטסטי! שערים כאלה רואים פעם, אולי פעמיים בעונה, והיה שווה לחכות. תראו את הכדור הזה, כמה הוא מדויק, ממש שפשף שם את חיבורי הקורות, הישר מכדור הקרן. איזה שער נפלא, ואנחנו בשוויון.